חיבור, קשר, מערכת יחסים עם עצמי, עם ביתי, עם העתיד שלי, התפתחות, המשכיות, גדילה. לפעמים זה כמו להסתכל במראה. אני רואה את כל האמונות, הפחדים, החששות, ובוחרת לכתוב תסריט חדש. מכוונת בעדינות ונחישות את המצפן אל הלב שלי. בבת אחת החזה נפתח והלב מתרחב. ואז, כמו בקסם, המנגינה משתנה ומתחילה להתנגן מנגינה חדשה, הרמונית, של אור, אהבה, חיבור ושמחה. אני מפסיקה לחיות את עברי ושוזרת את הרגע הבא.